בכתבנו הצבאי נועם אמיר, אתה מפרסם כי בעוד כחודש ועדת השחרורים תתכנס על מנת לדון שוב בשחרור לאור עזריה. כן, זאת ועדת שחרורים שתתכנס לקראת סיום מחצית מתקופת העונש שנגזרו על אלאור, כשהסיפור המרכזי כאן הוא שאם הוועדה בסופו של דבר תקבל את הבקשה ותאשר את ההמלצה לשחרר אותו בתום חצי מריצוי העונש שלו, אלאור עזריה תוך כמה ימים יצא מן הכלא, כלומר לקראת השליש השני של חודש מרס, שזה פחות או יותר עוד כחודש היום. וחצי, כן. אולי אפילו גם באותו היום, כי צריך להגיד, דנה, אלאור כבר סיים לרצות חצי מהעונש, בחודש הזה הוא היה צריך לעלות לאותה ועדה, אבל בגלל שמי שעומד כיום בראש הוועדה היה שופט באחד מהערכאות, אז הסיפור הזה נדחה בכמה שבועות, ולכן 14 במרס זה היום שנקבע, אלאור יעמוד בפני הוועדה, יגיש את הבקשה שלו בצורה מסודרת, והיא תכריע אם לשחרר חצי מהזמן או לא, אם לא, אז הוא כמובן יצטרך לחכות להמתקה של שליש. כן, סנגורו של אלאור, עורך הדין יורם שפטל, אתם אופטימיים? תראי, אני קודם כל באופי שלי תמיד אופטימי, שנית, למעשה נשיא המדינה רמז, יותר מרמז, אלא רמז עבה מאוד, שהוא למעשה דוחה את הבקשה, כי בעוד חודשיים שלושה הוא ממילא יכול להשתחרר כשיסיים את מחצית עונשו. זה רמז עבה ביותר, כן. לוועדה לעשות, כן. אני רוצה רק הערה בקשר לתאריכים. אלאור מסיים לרצות מחצית עונשו ב-28 לפברואר. הוא נכנס לכלא ב-9 לאוגוסט, כן. 9 ימי מעצר שהוא ישב יורדים, ולכן הוא מסיים בדיוק ב-28 לפברואר. הסיבה שהוא לא עלה לוועדה החודש, כמו שאמר כתבנו הצבאי המעולל, אני באמת מקווה שנשים קץ לסגה הזאת, בתאריך על פי ספירת האקום, 14 במרץ. בהחלט, נקווה שסוף סוף יהיה סוף לפרשה הזאת וסוף טוב.